טוב חברים, אני רוצה שנרים עכשיו לחיים. נרים כוסית למי שהוא הלב של האירוע הזה, מי שהוא הסיבה שבגללה התכנסנו. אבי בוא הנה. אבי מלכה, גבירותיי ורבותיי. אבי הרים לנו ערב שהוא חוויה. אמת. אבי משתמש בחומרי הגלם הטריים ביותר בשוק, מביא בשר משובח ואיכותי ומספק שירותי קייטרינג בארץ ובעולם. יחד עם שפים מהשורה הראשונה ואנשי מקצוע הטובים ביותר, אבי הביא לנו את הבשורה. אוכל כשר למהדרין ברמה הקולינרית הגבוהה ביותר. חברים, אם יש לכם אירוע, קודם כל, טלפון לאבי. חיים! אבי מלכה, אירועי יוקרה, 0526-977-037